שלום, אנחנו אוהד ואיתי בספרו 4, אנחנו פותחים בפרויקט איטלקי חדש. ככה, בקבוצה הזאת אנחנו לפעמים נראה משחקים שלנו נגד אנשים, ובעיקר נראה את הקניות של השחקנים. כמו שאתם רואים, יש לי את מנג'וקיץ' וגם אותו שהיה לי יותר מכולם. מכולם? תסתכלו כמה הוא עלה לי. ככה הוא עולה באקסבוקס 1, מה הכי זול. וזה גם הוא עלה לי יקר. אנדרה פירלו לא היה לי, רק בגלל שהוא איטלקי הבאתי אותו. והוא כמה הוא עולה לך? גם יקר. מי עלה לך הכי יקר בקבוצה? וואו, זה קצת כסף הוא עולה. כן. 200? 1,000? 100? 1,200. כן. אז בקיצור, אנחנו הולכים לעשות סדרה חדשה. כל פעם שאנחנו נביא שחקן, אנחנו הולכים לצלם אותו. וככה נמשיך. ומי היריב שלנו, כמו שאתם רואים, אני בליגה 6 של ניצחון ראשון. אני לא רוצה למה תפשיש בעולם. את כל אחד מצאנו איזה מישהו בקבוצה של צ'לסי. יש לו את הבגדים של צ'לסי? לא, של מנצ'סטר סיטי. אני הולך לשחק אוקיי, נגדו. אני אומר זה מסוכן. אין קבוצה כזאת טובה! וואי, אוהד הוא מסוכן, נראה לי שאני אפסיד לו. שמע, אני מרחם עליך. יש לו רק שיעור מפלצתי. כן, והוא גם בהשתלה. הוא לא בשאלה שלו. לא בהשתלה. איך אתה יודע? כן, אליהו הנביא. כמו שאתם רואים, הוא שניצל, הוא פותח את המשחק. נחזור להם שמצב מסוכן או שפשוט נגד את הכל? שמצב מסוכן. נראה לי על ההתחלה יהיה מצב מסוכן. לא. אוקיי, גם מצב מסוכן. דקה אחרי. וואו. גול! אני לא יכול לזוז כי אני צריכים. גונזלו היגואין כובש את הגול הראשון שלו בסדרה. כמובן שאצלי יש לו משהו יותר מ-200 גולים, וזה לא משנה. תסתכלו איזה גול, איזה אמנות. איזה אמנות. אמנות. איזה פוקס. נחזור. לא, גם בהתקפות שלהם. אני יודע, בואו. אני מצב מסוכן, בדיוק כשאני מצלם. שמרו עליו, יא בני זונות! האם הוא ימסור? איזה אגואיסט. הייתי שוכן, יש מזל שהאגואיסט הזה. ששש. יש לי מזל שאני לא אתיופי. למרות שאני לא גזעני. יאללה בופון. גם דודו גורש לא נולד אתמול. ג'ון לואיג'י בופון, הזקן, עומד עדיין בשער של יובנטוס. שעומד למות זיכרונו. עכשיו יש מתפרצת מהירה שלי. הוא לא כזה זקן, הוא רק בן 40. כן, מה זה? רק בן 40, שחקן. שונליניו. פול ווקר. לא יודע איך קוראים לו, אבל אני חשבתי שזה פול ווקר שמת. חוזר לחיים. זומבי. יא, קום כבר, יא ניגר. למרות שאני לא גזעני. אני צריך לעזור לכם שיש מות. וואי! תגיד לי שצילמת את זה. לא צילמתי, סתם. הופה. כמובן אני חייב עוד שעות. מה זה? לא צילמתי, סתם כן צילמתי. איזה אח. אוי פאק, אני לא מצלם את זה. לא צילמתי. נעים גולן מפקיע את השני. חצי שנייה.
לא, לא, לא. עכשיו הוא בהתקפה מסוכנת. אני יודע שזה לא מעניין אתכם כי הוא סתם הומו והוא לא בעד בעיטה אחת. סתם, הוא בעד היגואין, שודד זקנות. היגואין מנסה להיכנס שם ולא מצליח. לא לצם. איזה גול בסיבוב. איזה פוקס. לקוקרצ'ה. לא, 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 לא. צילמתי. סתם עכשיו זה רק עניין של זמן עד שיגמר המשחק, אין לו סיכוי לחזור. או שפשוט הוא יפרוש. כן, אני מאמין שאם אני אפקיע גול אחד אין לו ברמה לשחק ויפרוש. או שהוא גם מצלם והוא לא רוצה לפרוש. היי, מה סיכוי שהוא נתיבה? לא, מה זה נעים גולן, אמא שלך בגבס. למה אתה מחכה את טולי? טולי. מי זה טולי? את... מה הוא חתול? יאללה, כולה יוטיובר עם ג'ל בשיער, כולם עשו ממנו עניין. כולה יש לו משהו כמו 5,000 רשומים שלי בחיים לא יהיה את זה. אבל אני יותר טוב. טולי, אם אתה שומע את זה, אתה הומו. סתם, צוחק איתך אחי. האמת, אני אוהב את הסרטונים שלך, אני גם רשום אצלך, אתה אחלה גבר. אבל אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד, אני שחקן פיפה הרבה יותר טוב. טוב ממך. מה השחקנים האלה? מה זה? הנה עוד גול. כנראה, אני אלוף. הנה היגואין משתזף. הנה היגואין משתזף. שווין, אני לא רוצה לבאס אותך, אבל כל מה שאמרת על הקבוצה ועל טולי, לא צילמתי את זה. פורש? כן, אני אומר שהוא יפרוש. יש, הוא פרש! בוא נראה מי מצטיין למשחק שלנו, היגואין. ושלו ברגעים שלנו. הגענו שלו 62. מאני. מסומן.